אז מה לבייב? איך שעוני העדי שלכם? שעוני העדי, הצלחה משגשגת. אתמול מכרנו שעון ב$3 מיליון. ומה צבאי? הנקניק עדיין בתוקף? תשמע, הנקניק תמיד יהיה בשרי. קח, תטעם. הוא יטייף את זה. באמת מגעיל. שטויות. אבל אליהו, מה עם האורגנים שלכם? האורגני שלנו! כישלון חורץ! הכל על הפרצוף! שדות לא הפוכים! שדות לא זרועים! שדות איזה... ואפילו אין ריסוס! יש בלגן! חבל לך על הזמן מה קורה שם! כן! נו יאללה, בוא כבר! היי חבר'ה! אז מה שלוחי? איך הגזר? לפני שבוע בא אלינו לקיבוץ אליעזר. הוא ניסה להוציא כזה וואחד גזר. לא הצליח. אבל הנקניק שלכם... איזה שטויות! הנקניק הכי טוב בארץ! לנו יש את החמוצים הכי טובים. לביא! בואי, בארות. שבו. אז מה בארות? איך העיר הגדולה? שופ! תשמעו, אחרי ששמעתי פה את כל מה שאמרתם, הגעתי להחלטה שהקיבוץ יבנה הוא הקיבוץ הכי טוב. אין מה להגיד, הנקניקים, זה. תתבייש! קיבוץ שלנו! הנקניק $3 שלנו! מיליון! לא אתה! הנקניק! ולא אתה! הזוחלים שלנו! הזחלים! זה שטויות! הטובים! משהו! זה עסק! אז מה? ולנו יש גזר. גזר! זה לא עזבו חבר'ה, למה לריב? נעשה תחרות קיבוצית. המנצח לוקח. Everybody get up, it's time to slam now. We got the real jam going down. Welcome to the Space Jam. Here's your chance, do your dance at the Space Jam. Alright. Behind my back.
I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? פשוט מדהים, אין מה להגיד. זה העסק המשגזג, זה הקיבוץ הכי טוב. נקניקים, שעונים, ולנו יש זכלים. זכלים יכולים לאכול את זה, זכלים יכולים לאכול את זה, זכלים יכולים לאכול את זה. אלה לא יכולים לאכול זכלים. יש לנו זכלים בכל העולם. אנחנו הקיבוץ השולט בכל העולם. אנחנו מלכי הגלקסיה. אנחנו מעצמה הבאה. אנחנו ארצות הברית. אנחנו שולטים בכל העולם. שולטים בשוק החקלאות בעולם בכלל ובארץ בפרט. אתם גם נקניקיות. ספונסרים של מכבי תל אביב! מסופר בטלוויזיה! אנחנו ספונסרים של גלבוע מעיינות! גלבוע מעיינות! לא ראשונים סגנית מחזיקת גביע המדינה! גלבוע מעיינות! אנחנו...